שמיני, 2015, טאונסייט, קלרה. בנו פה את כל הרחוב, עוד לא סיימנו אותו כמובן, יש פה אופן האוס, עוד מעט נתכנס ונראה. בואו נתקדם טיפה עם הרכב. יחידות 24-29, רואים כבר את היציקה. והתחלה של עבודות של פריימינג, מעטפת חיצונית. אופן האוס, אחת מהיחידות. הנה יחידות 24-29, כמובן שאנחנו ממשיכים את היחידות הנוספות גם ומסיים את כל הרחוב. אפשר לראות, אלה היחידות שכבר בנינו, מאוד יפות, ממש טוב. חלק מהבתים כבר נמכרו, מושכרים, קול דה סאק, קצה הכיכר. אנחנו בעצם מתכוונים להשלים פה את כל הרחוב, עד לעבור לרחוב המקביל. ליצור מומנטום בתוך השכונה, ברגע שמסיימים רחוב אחד שלם, כבר יוצר מומנטום הרבה יותר טוב. חיפוי חיצוני של הרדי צמנט,
בעצם לוחות סמנט מאוד איכותיים, בריקס בחלק הקדמי, מקדימה הבתים, רצפת דמוי עץ בתוך הבתים, מוצרי חשמל משודרגים, סטיינלס, יש עוד פה יחידה שגרים בה, מאוד מאוד יפה. זהו, גיל טוריאל, אמיר פלג, עוד סרטון של טאונסייד, הפרויקט שאני ממשיך לעקוב ולעדכן אתכם אחרי ההתפתחות של המיזם. תודה רבה, עוד טוב. Hey, Mike, where are we? We're in Sunrise Estates in Margaret, and it's close to Odenville in St. Clair County. We have built in this particular development 8 houses in the last 3 years, and we've sold 2 retail, and we have 6 that are rented in this particular development. The prices range anywhere on a 1,000 square foot house at about $105,000 up to as much as $150,000 to $160,000. Rent range in here is from about $900 up to about $1,250 on 3 and 4 bedroom homes. Good schools, nice community, big lots. So lots of opportunity here. Thank you. In terms of infrastructure, is there shopping nearby, schools nearby? We're close to Moody, and we're close to Odenville, and we're actually not far from Trustful. Terry actually owns that house there, our COO, and then Misty, our CFO, owns a house back here. And then these are the lots right here to the right. We have 3 lots, 806, 807, and 808, that'll be right here. This is a 4-bedroom, 3-bath that we built. You just built that one? Yeah. Last year? Yeah. I remember. Yeah, it rents for $1,250 a month, and a good little house plan. And then there was another one under construction. Right here. This was sold to a retail buyer. It sold for, I'm trying to remember, $109,000. It's about 1,025 square feet plus a single garage. This is a rental house here, and this is a retail that sold. I forget what that one sold for. It was about 1,000 square feet. This is the most recent sale to the right, right here. It just sold retail. Nice little lady. She's 75 years old. This is the McLaughlin plan, 1,000 square feet with a single car garage. And it, I want to say we sold right at $102,000, somewhere in there. But great little house. Perfect. Thank you. Mm-hmm. 20478 Castle Ridge, בעיר מקלה. בית שסיימנו לבנות. היי, אפשר להיכנס פנימה. רצפה מעץ מלא, hardwood floor in the main living area. חשמל עובד, אפשר לראות פה כיור, שירותים. Appliances, stainless. חדרים משליחים, חדר ילדים, מאוד מרווח, מאוד גדול. חדר נוסף, חדר מאוד גדול. לחדר הורים? לחדר הורים, כן. יש פה, שוב, לא רואים כי כרגע חשמל לא דולק.
אפשר לראות שיש גרנית, רצפת קרמיקה, יש פה מקלחון מאוד מפואר, מקום קרמיקה, חיפוי של קרמיקה, בית מאוד יפה. Upgrades. מצפת קרמיקה, שיש גרנית, עושה את ההבדל, רואים את הברזים, אין מה לעשות, שדרוגים עושים את זה. שוב, מצפת קרמיקה בלאונדרי רום. שני חדרים נוספים, חדרי ילדים. חברים, הבית הזה, הזמן הבנייה שלו ארך כ-4-5 חודשים, טיפה מהר מהצפוי, הבית הוזכר מאוד מאוד מהר, ולאחר מכן הדיירים ביקשו לצאת עקב איזושהי בעיה, וכרגע אנחנו מחפשים דיירים נוספים, במקרה אני הבעלים של הבית, אני אמשיך לקבל שכירות על פי הסכם הדיירים הקודמים, יופי של השקעה, מודל מאוד מאוד איכותי, בנינו פה כ-18 בתים, אפשר לראות בעצם ברחוב פה את כל הבתים שאנחנו בנינו, תכף נעשה סרטון נוסף, של בית בסמוך שבנינו, קסטל ריץ', העיר מקלה, גיל טוריאל, אמיר פלג ומייק, שותפנו היקר שנמצא איתנו פה, שיהיה לכולם בהצלחה, סייף יוצ'ר, אלבמה. ראשון לשמיני, 2015, ויסטריה ליין, בעיר אלבסטר. ויסטריה דרייב, תורד פולצן ספרינגס רוד, then turn left onto פולצן ספרינגס רוד. turn left. חבר את ה-GPS, ראינו פה 12 יחידות קרקע, יום שבת, יום קסום, כל הבתים פה שאתם רואים זה בתים בבנייה שאנחנו בונים. הנה עוד בית. יש לנו מספר בתים שבאנו פה כבר ושמחרנו אותם, עשינו אקזיטים. מאוד יפים, חייב לציין. הנה עוד בית. קול דה סאק, קצה הכיכר. זה פרסה, אני אלך לרחוב המקביל. יש פה עוד קרקע. הנה בית שכרגע סיימנו לבנות. לא הסתיים, אבל בהחלט בשלבים מתקדמים. אפשר להתרשם. הנה הבית, מאוד יפה. נמשיך קדימה. אתם רואים את הבית פה מקדימה. ממש בהמשך הרחוב, תכף נגיע לבית ונראה אותו בצורה ברורה יותר, ממש בחיבור של ויסטריה ליין וויסטריה דרייב, זה הבית, בית שבנינו ומכרנו על הנייר, על הנייר באקזיט, זה בית נוסף שאנחנו בונים אותו עכשיו, זה הבית של... זה בית נוסף, כן, בית נוסף, כן, זה בית של ישראל, מאוד יפה. יופי, זה שכונה מדהימה. עוד בית שבנינו. בית סיימנו אותו. רון ואיציק. תראו איזה בית יש בקצה הרחוב. בית שמוערך מעל 400 אלף דולר. איזה יופי. זהו. שיהיה לכולם המון בהצלחה, גיל טוריאל, אמיר פלק פה שנוהג לימיני ומסייע לי בכל מה שקשור לסרטונים הללו. מרי גלם, תודה רבה, ויסטריה ליין בעיר אלבסטר, בהצלחה.
שמיני 2015, בעיר צ'לסי. הפרויקט שלנו בפולו קרוסים. אמיר, אתה יכול לעשות סיבוב קטן ככה בשכונה, בבתים. ושתיים יחידות של טאונהאוסים, קוטה שימטוריים, שש יחידות ראשונות, שש נוספות, עוד שש שבבנייה כרגע. התחלנו בעצם לשווק את הבתים הללו, יש לנו עוד שישייה בהמשך, אנחנו נעשה עוד סרטון קצר. בואו תראו דירה לדוגמה שאנחנו משווקים, רוצים להתחיל לייצר מומנטום בתוך השכונה, בבקשה. שלט בכניסה, רצפת עץ מלא, hardwood floor, רצפת עץ מלא, זה הדיינינג רום, עובד התאורה, יש פה חבילת, בעצם חבילת שדרוגים בכל הבית, התחיל מתאורה, רצפה, משטחי שיש במטבח, עובד את השיש גרנים במטבח, מוצרי חשמל, סטיינלס, מיקרוגל, תנור, מדיח כלים, ולשם מהסלון, סלון מרווח, שעות התאורה בכל הבית, נעבר תקרה על קלטי, מילונות, נלך לחדר שינה, את רשם החדר שינה, חנות עם זיגוג כפול, מעבר תקרה יוקרתי, בואו ניכנס לאמבטיה לשירותים בחדר השינה. פה יש בעצם ארון, ארון אחסון. ארון אחסון. שוב משטח שיש גרנית, okay. חבילת ברזים יוקרתית, אמבטיה לשירותים. כמובן מיזוג מרכזי בכל הבית. אני אצא גם לחצר מאחורה. רק ככה להעיף מבט. חיפוי של לבנים, גם של הבית. תאורה, הלילה. חשמל, מכונת כביסה, שירותים נוספים, עושים עלינו שירותים בחדר שינה, ואמבטיה ועוד שירותים, שירותי אורחים, פה זה בעצם הגראז', הגראז', עם מתקן חשמלי, נעלה לקומה השנייה, יש פה הזקה כמובן בכל הבית. חדר ילדים, תקרה גבוהה, מרווחת מאוד, ארון אחסון, בעצם מעין לופט, אפשר להפוך את זה לפינת עבודה לכל דבר, אפילו פה שולחן, כיסא, מחשב, ריהוט, אחלה מקום, עוד ארון אחסון, מקלחת, סליחה, אמבטיה, שירותים, משטח שיש, ועוד חדר ילדים. אז בעצם לנו שני חדרים, חדר אחד למטה, שתי חדרים למעלה, יש לנו שלושה חדרי שינה, יש לנו עוד לופט גדול. יופי של עסקה, אנחנו בעצם מתחילים עכשיו לייצר פה מומנטום של מחירות, דיברנו כרגע אם יש את המחירות למטה, אנחנו ממש בתחילת הדרך, נראה מצוין, שכונה מעולה,
העיר צ'לסי אחת הערים האיכותיות ביותר למשפחות וילדים באלבמה, עם נתוני סביבה משובחים במיוחד, בתי ספר 9 ו-10 מ-10, הכנסה חיצונית למשק בית מאוד גבוהה, כ-100 עד 110 אלף דולר בממוצע, ללא פשיעה כמעט באזור, אזור מאוד מתפתח, גדל בכ-280% בעשור האחרון. יופי של עסקה, אנחנו כבר מייחלים להתחלת המחירות. גיל טוריאל, אמיר פלג, שותפי פה באלבמה שעושה יום ולילה ועוזר לי. תודה רבה שלכל המשקיעים בהצלחה, נמשיך לעדכן. גיל טוריאל, סייף פיוטשר, צ'לסי אלבמה. שני לשמיני 2015, אנחנו נכנסים כרגע לפרויקט שלנו בגרדנדל, חוף גוינס דרייב. אפשר עוד את השילוט, צענו שילוט חברת פרומיננס, אותו שותף שלנו מייק, יחד עם מירה אורטון שכבר דעתי סיים לבנות את רוב הבתים ומחר אותם. יש שלט של הכניסה לבית ספר, גרדנדל היי סקול. בואו ניכנס ונתרשם מהשכונה. תראו את המתקן של הבית ספר הסמוך. אני מניח שזה בעצם מגרש שמשחקים בו בייסבול. נכון אמיר? אתה יודע יותר טוב ממני. וזה מרשים. איזה מתקן מטופח, תראו את הבתי ספר, לא ספק אפשר להבין למה הם זוכים לציון כה גבוה. איזה פרויקט. הנה עוד מתקן, פה זה כבר נראה לי למגרש פוטבול, נכון פלג? נכון. פלג חי בארצות הברית שנה או שנתיים או 20, אז ככה שהוא קצת יודע יותר טוב ממני. ואפשר לראות פה בעצם את השילוט שוב פעם שלנו, קופיל פארק, פרייסינג פרום, החל מ-150 אלף דולר. הנה, עם השילוט של דיאר אורטון. אוקיי, הנה המתקן של בתי הספר. בואו נפנה שמאלה לשכונת קופיל פארק. אפשר להתרשם היחידות, רק רגע אמיר, אם אתה יכול לעצור בבקשה, שימו לב בצד שמאל, היחידות שלנו בבנייה. עוד מעט נמצא, אני אעשה קצת תמונות. ונעשה סיבוב מהיר עם השכונה שוב. יום ראשון, כמו שבת אצלנו, טופח מאוד, שקט. אפשר להתרשם מהדשא שהוא מקוסח, אפשר להתרשם מהרכבים. שימו לב את הרמת גימור של היחידות הללו. שימו לב לרכבים. בעצם כל מילה מיותרת. שוב, שכונה מאוד איכותית. קול דה סאק, קצה הכיכר. איזה יופי. אלו פה יחידות 118, 119, 120, שאנחנו עוברים אותם כרגע. ממשיכים קדימה במעלה הרחוב, אנחנו ברחוב לוקשייר כרגע. הנה היחידות שהתחלנו, אפשר לראות את הגודל של היחידות. אפשר פה התחלה, יש פה הכנה להתחלת יציקה של יסודות של יחידות 106 עד 111. אלו יחידות נוספות. הערכתי תוך חודש כבר יסיימו פה את עבודות מעטפת החיצונית והתקדמו בעבודות פנים. נראה מאוד טוב. אלו יחידות 100 עד 106 ככל הנראה. פונים שמאלה לרחוב גוינס, נוסעים כרגע ברחוב גוינס, יום ראשון בבוקר. פה יחידות מצד ימין, 206 עד 209. פונים עכשיו שמאלה. אלו שש יחידות ברחוב שיבס. אלו היחידות. יש לנו יחידות צידיות עם דאבל גראז', יחידות פנימיות עם גראז' אחד. קול דה סאק, קצה הכיכר. עושים פרסה, חוזרים חזרה לחוף גוינס, ניסע כרגע להמשך הרחוב לצלם את הבתים שדיאר הורטון בונה ומוכר. אני חושב שבזילו או בגוגל מפ זה לא קיים עדיין, בעצם אולי בגוגל כן, אבל בזילו אני כמעט בטוח שזה לא קיים. זה כל המשקיעים שמתעניינים שווה לבדוק ולראות, הנה הזדמנויות שלא רואים אותם באינטרנט. שימו לב, בית מספר 1, 408, 416, אין את זה בזילו, 424, תראו את הבתים, תראו את הרמות גימור, הנה בבקשה בית שדיה אורטון בונה כרגע. זה דופלקס. יש פה דופלקס שהוא בונה, מאוד יפה. ושימו לב לשלט, סולד, נמכר. אז זה לא למחירה חברים.
נמשיך עד לסוף הרחוב, נראה לכם את כל הבתים שדיה רוטון בנה וכבר מחר. אפשר לראות שהבתים מאוכלסים. שוב, את הדברים הללו לא רואים. לא רואים מישראל, מהאתרים שאפשר לחפש. אלו בעצם ההזדמנויות בבנייה חדשה. עושים פרסה, קול דה סאק. ורואים את הבתים מצד ימין. עוד יפה, רמת גימור מאוד גבוהה. בתים ברמה מאוד גבוהה. בתים שנמכרים בין 220 ל-300 אלף דולר. בהחלט מצוין עבורנו, עבור הפרויקט שלנו. זהו, שיהיה לכולם המון בהצלחה. גיל טוריאל, אמיר פלד. ראשון לשביעי 2015, טאונסייד סקוואר בעיר קלרה. הנה שלט שלנו, של החברת בנייה, שאנחנו מפרסמים פה את הבתים. נעשה סיבוב קטן ברחוב, נראה את הבתים שבנינו. הנה שישייה הראשונה. המגרשים שלכם? כן, כאן יש מגרשים של... כל המגרשים פה בשכונה שלנו, אלה מצד ימין, אלה מצד שמאל. הנה אפשר לראות את ה... בנינו כאן עוד שני שישיות. מי עושה פה אצלכם איזה בחירת מי עושה כמעט ידיעה על מגרשים? אמיר, הנה קלרה. יש עוד מגרשים בצד השני של הרחוב, בקרוב מתחילים לבנות פה עוד מספר שישיות. שיהיה בהצלחה לכולם. טאונסייד סקוואר בעיר קלרה.